היום כל אחד מציע לכם דיגיטל. דיגיטל. אבל עצרתם פעם כדי להבין מהי באמת בנקאות דיגיטלית? דיגיטל זה לדעת בן רגע את היתרה שלך בחשבון, גם כשאתה ליד הקופה. דיגיטל זה להעביר כסף לשיפוצניק בזמן שאתה בחול. דיגיטל זה שיחת צ'אט עם בנקאי וביצוע פעולות בלי להגיע לסניף. או למשוך מזומן, גם אם שכחת את כרטיס האשראי בבית. דיגיטל זה לשלם חשבון חשמל בלי להקליד מספר לקוח בפעם ה-103. דיגיטל זה להפקיד צ'ק בשנייה, אפילו עכשיו, לפני שמתחילה הפרסומת הבאה. דיגיטל זו בנקאות שהולכת איתכם לכל מקום. דיגיטל זה לאומי. אני לא צריך ללכת לבנק. עכשיו אתה עושה שיימי. לא, אני מתכוון שאני יכול להעביר לך את הכסף באפליקציה של לאומי. אפליקציה? לא ידעתי שאבא שלך מגיע מהעתיד. אם כך גלה לנו, האם בעתיד ימציאו דורדורנט אלחוטי? האם אני אזכה אי פעם לטייל על אופנוע בחבל סלמונלה? האם בעתיד ימציאו מטאטא בלי שערות? מג"ב? אל תשחק לי בראש. תקשיבי רגע, אני נכנס פה לחשבון. פיסת עוגה. מכניס את הפרטים. מענף כניסה. כותב סכום. וזהו, הכסף אצלכם. ואז עלה לנו. הבאנו דיילים ודיילות. לא כאלה, כאלה, שהראו לכם איך לעשות כל דבר. גם לבד. ואפילו עשינו הכשרה לבנקאים שלנו. חוץ מלאיציק, הוא היה בחופש. אני אשלים. ואתם? אמרנו שלא נדבר עליכם. אבל אנחנו סוג של ביחד בזה. אז גם אתם תוכלו ללמוד איך להשתמש באתר, באפליקציה ובמכונות אוטומטיות שעושות דברים אוטומטית. תרגעו, אנחנו לא הולכים לשום מקום. אתם מוזמנים לבוא לסניף לקבל ייעוץ פיננסי, ייעוץ פנסיוני, ייעוץ אישי לעסקים קטנים, ייעוץ סוגי. טוב, זה עדיין אין לנו. אז נתראה בסניף? יופי, אז אנחנו זזים. ביי, אישי אנושי טכנולוגי. בנק הפועלים. הבנק שלי ישגע אותי בסוף. כבר אי אפשר לדבר עם בן אדם חי, רק אפליקציות. מה, אני הבנקאי של עצמי? דביר, אנחנו באמצע טיפול. סליחה, דוקטור אשבל קוגן, אבל הפוסט שכתבת לבנק שלך? כמה כעס את אוגרת? שמע, הם עברו כל גבול. אתה יודע כמה הזמן שלי יקר? מאוד יקר. ואתם? מי הבן אדם שלכם בבנק? יש לכם שם וטלפון של מישהו שמטפל בכם? במזרחי טפחות, לכל בן אדם יש בן אדם בבנק. אין לכם בן אדם? תרשמו מספר, כוכבית 8860.